זאת הגינה של גדוד ארז, פרחים, משהו מטורף. שימו לב לשער, כתוב פה ארז. תודה, תודה. עכשיו זה גם הגינה. פה יש לכם חתימה בלעדית של אפי, ההליקופטר. שימו לב, קבלו. יפה, אנחנו ממשיכים בדרך. אבנים צהוב ירוק שבט יהודה, הלוח מודעות השווה שלנו, וגם מהצד השני של העץ, על אותו עץ, משחקים. יש פה קלפים, שווה ביותר, קלפים בגודל אדם. עכשיו נמשיך בדרכנו למחששה. זאת המחששה. אלה במחששה אנשים שוכבים כל היום ומפליצים. ועכשיו הגענו לאפי השווה ביותר. שימו לב, אפי יפה ביותר. והחדר הלבשה. בואו ניכנס לחדר הלבשה אחריי. תדם, אנחנו בחדר הלבשה, עכשיו אנחנו יוצאים החוצה. זו הפעולה שהדר מעבירה. אנחנו מאוד שמחים ואין מה לראות. אבל נגיד לי אחד אני מצלם. צריך לראות אותם כזה. אלו המגה פיקסל. נועם, לא שמעתי מה אמרת. מה אמרת? קרן זה המגה פיקסל, האיכות והרזולוציה לגמרי. מה, הם סתומים? רוצים לשגע אותם? בואו, בואו. לא, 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 מתן, בוא שנייה, בוא שנייה. לא רשום עליו כשר, נכון? אם לא רשום זה לא כשר? חברה של ערבים. לא, לא. זה הכרם של מתן מכרם שלא רשום של ספראו, זה כרם שלא רשום של משהו בערבים. נכון זה לא כשר? נכון זה לא כשר? שם, לא תצלמי את המבנה. לא רשום את זה בדיוק, לא רשום כשר בעצמך, זה לא רשום כלום. אפשר להספיק את זה גם. הוא התעורר. מנסים להפסיק לאופק בלילה. יאל, תרימו את היד. תעשו מישהו. עזבי. תמחקי את מה שציינת עד עכשיו.